אז מה קורה חברים? כאן הראל והיום אנחנו בעוד סרטון חדש של פורטנייט OG. טיפי. ובואו נתחיל. אז כן חברים, אנחנו נחתים כאן בפלאש פקטורי. יס. אז נחתתי כן קצת חברים, רחוק נחתנו בגלל כאן שזה. בפלאש פקטורי. אבל תפסיק למשוך את המילים שלך שאתה מדבר. אתה יודע מה? what I mean. יצא לי שתי SMG, נייס. הפסקתי פעם. יש כאן יש לי שוב. גדול. 42? 42 שוב פעם? מת. ארל, יש לי גדול. אני אוהב גדול. קוד. יאללה. מה יש לנו טובה? יש בצ'סט. רחוק. עוד SMG? לא, סנייפר. אוי, סנייפר זה טוב. נוק, מת. פעם עוד בצ'סט. אוקיי, כיוונתי כל ירייה עליו. SMG ירוק. ועוד אחד מת. קאמינג. ארל, I'm going to come. דוד, איפה נחתת? מצאתי ביג פוט. נחתתי קצת גרוע אז אני בדרך. מתי יוסיפו קטנים ל-OG? אני אוהב קטנים. לא אוסיף עוד, עדיין יש רק ביג. כן, אבל אני אוהב קטנים. בא לי קטן עכשיו. יש פה אנשים שכבר את כולם. הרגנו את כולם. נראה לי הרגנו את כולם. אוקיי, סבבה. בואו נברח מהר מהזון. כן, עכשיו הייתם אומרים לי לא הייתי בא לכאן, הייתי נשאר שמה. אוי, פייטל פילדס. אבל זה פלטל פילדס. צד שני. דוד צד שני. יש כאן יריות. איפה? שמעתי כאן יריות. לא. ככה עולה לשם. הנה, רואים, אמרתי לכם שיש יריות. טוב, תילחמו בהם, אני כן שומע גם. אני בינתיים אוסף פה קצת לוט. או, פאמפ, ירוק. אוי, יש אני לי רואה דאבל אותו. פאמפ עכשיו. או, מה זה? 23? עוד 23? איפה? הוא שמה. או, טריפל פאמפ. מה זוך הטריפל פאמפ? יש לי טריפל פאמפ עכשיו. אני הולך לקווטריפל פאמפ עכשיו. זה שתי פאמפים יותר ממה שאתה צריך. בדיוק. לא, זה 3 פאמפים יותר ממה שאני צריך. אתה לא צריך פאמפ? לא. הנה, סורי. 23? זה אלי החתול! אחד מת. אומייגאד, זה אלי החתול. זה אלי החתול. עוד אחד מת. הנה, נעשה להם סנייפ. ועוד אחד מת. היה באג. נייס, אומי. טוב. בום. כזה. תסתכלו איזה מהר אני יכול לבנות. זירו ביט נראה לי. נייס, אילן. בניתי פול בוקס תוך שנייה אחת. וואו. אתם יודעים מה יש לי עכשיו? חברה? יש לי קווטריפל פאמפ. תסתכלו, אחד. רוצים רוקט רייד? בואו רוקט רייד. תעשה לי. איזה כיוון הזון? שם? תעשה לי רוקט רייד. כן, יש לכם יריות לעיר? נכון, אני צריך, אין לי אתה בכלל. קודם? צריך יריות לעיר. 3, 4 ו... רגע, לא, דוד היה שם! אני צריך יריות לעיר. יופי, אין לי. שיט! דוד רואה מה קורה בגלל פארל כן. הרי בא לפה, הרי בא אליי. איפה הם? אוי לא. אילן יא מניאק, אתה תופס כל יציאה, הנה כאן, הרלי קווין.
אני מאשים את דוד. באמת לא אני עשית אתגר כלום. דוד. אז כן חברים, זה הסרטון להיום. אם תרצו תנו בלייק ובסאב. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.